הקדמה ב' של 40 השאלות לבנות על שמירת הלשון. וכידוע לשאלה למה אישה לא חייבת ללמוד תורה, תשובה ידועה: הלוואי והגברים היו יודעים כל מה שנשים כן חייבות לדעת. הלוואי. וכן, הקדמה ב', שלושה חוקי מפתח. לפני כל מילה שאת מתכוונת לומר, זכרי: אחד, אמירה שלילית או דיבור מזיק לשון הרע. לשון הרע הוא דיבור שלילי אמיתי או דיבור הגורם לנזק. שתיים, דיבור הגורם לשומר לכעוס על המדובר רכילות. רכילות היא מידע גורם רגשות שליליים בשני יהודים. שלוש, מילה אחת שלילית של גוזמה מוציא שם רע. הוצאת שם רע היא הערות שליליות לא אמיתיות או לא מדויקות. וכן, יש שלושה דברים בהלכה: רכילות, לשון הרע, רכילות, מוציא שם רע, או רכילות, לשון הרע, מוציא שם רע. יש מחלוקת מה יותר חמור, רכילות או לשון הרע. מה זה לשון הרע? אני מדבר רע על מישהו. מה זה רכילות? אני לא מדבר רע, אלא מדבר דברים שמסכסכים. אני אומר לראובן: שמעון אמר שקנית אוטו יפה. מה זה מעניין אותו? זה קניתי מהכסף שלו? תראה מה הוא דוחף את האף. אף על פי שלא אמרתי שום דבר, אבל זה מסכסך. מחלוקת מה יותר חמור. יש מוציא שם רע. מוציא שם רע זה כבר לשון הרע, אבל עם שקרים או הגזמות, אותו דבר, שקרים והגזמות. רמב"ם, הלכות דעות, פרק ז', איזה הוא רכיל? זה שטוען דברים והולך מזה לזה ואומר: כך אמר פלוני, כך וכך שמעתי על פלוני, אף על פי שהוא אמת, הרי זה מחריב את העולם. ככה שמעתי שהוא אמר, ככה שמעתי עליו, כך אמר פלוני, או כך שמעתי על פלוני, אף על פי שזה אמת וזה לא רע, זה מחריב את העולם. כמובן יכול להיות רכילות ולשון הרע יחד. הוא אמר עליך שאתה אדם טיפש, זה גם רכילות, זה גם לשון הרע. רכילות, אני מספר לאלף מה בית אמר עליו. לשון הרע, אני בשורות מספר. הלאה, ויש אבון גדול מזה עד מאוד. כלומר, רמב״ם פוסק שלשון הרע זה יותר חמור מרכילות. פה הסדר הוא קודם לשון הרע, אחר כך רכילות. היה צריך להיות סדר אחר. גם כתוב פה, רכילות היא מידע הגורם רגשות שליליים בשני יהודים, גורם למחלוקת. נכון. אחר כך אומר הרמב״ם, יש אבון גדול מזה עד מאוד, הוא בכלל לאו זה. לשון הרע זה חלק מהרכילות, והוא לשון הרע. והוא המספר בגנות חברו, אף על פי שאומר אמת. כלומר, לפי הרמב״ם, לשון הרע זה חלק מרכילות. רכילות, הוא אומר דבר שלא רע,
אבל מסכסך. לשון הרע, הוא אומר דבר רע, אז ברור שזה מסכסך. אבל אפשר להקשות על הרמב״ם. אמרתי שחולקים. כי רכילות זה אם אני אדם א' אומר לאדם ב' מה אמר אדם ג'. טוען דברים. עולה רכיל, רכיל ידוע, רוכל. מה זה רוכל? אני קונה פה, מוכר שם. אז אני שומע את זה, מביא לזה. אז יש חומרה ברכילות שהוא מסבך אדם שלישי. אבל הרמב״ם אמר לא. לשון הרע זה רכילות יותר חמורה. איך הוא אומר? יש אבון גדול מזה עד מאוד. למה? הרי הוא לא אומר בשם אדם ג', אבל זה לא משנה. הוא אומר לאדם ג', אני אומר לאדם ג' דברים על אדם ב'. אז זה יכול להיות, זה בשמי, זה לא דברים ששמעתי מאדם ד', אז אני כן מסכסך. אני מסכסך עוד יותר, כי אני אומר דבר רע. אבל אם אני לא אומר דבר רע, אני אומר יש לך אוטו יפה, אז מה עשיתי? אני אספר לכולם, יש לו אוטו יפה. אתה יכול לסרסר. כסף לדבר הטוב הזה, אין לו לדבר הזה. זה מדרגה ב'. אם כן, לשון הרע זה יותר חמור מרכילות. דבר שלישי, אומר הרמב״ם, אבל הוא אומר שקר, נקרא מוציא שם רע על חברו. זה לשון הרע, שקרי. כתוב פה מילה אחת שלילית של גוזמה. גוזמה זה שקר, זה לא נכון. אז מה כתוב פה גוזמה? כי אתה אומר, לא, לא, לא שיקרתי, רק הגזמתי. מה זה? תכבוסת מילים. הוצאת שם רע היא הערות שליליות, לא אמיתיות או לא מדויקות. דבר לא מדויק הוא לא אמיתי. זה דרכם של מדברי לשון הרע. לערבב אמיתי ולא אמיתי. רש"י, המרגלים, הארץ הזאת היא מאוד יפה וזה, אבל לכן הוא מערבב. הרמב״ם מונה מדרגה רביעית, אבל בעל לשון הרע, זה שיושב ואומר כך וכך עשה פלוני וכך וכך היו אבותיו וכך וכך שמעתי עליו ואמר דברים של גנאי. על זה אמר הכתוב, יחד השם כל שפתי חלקות, לשון מדבר גדולות. לא, בא לשון הרע, הוא קבוע. שלושת הראשונים, נכשל, חמור מאוד, חד פעמי. בא לשון הרע, יש לו קביעות. יש לו קביעות בקיות, יש לו קביעות ואיון, יש לו ספרי לשון הרע, מה למשל עיתון, מלא לשון הרע. פעם היה תלמיד פה, אבא שלו היה אחד מהאורחים, אדם ירא שמיים והכל, אורחים של איזה עיתון חשוב, שכחתי איזה. פעם פגשתי אותו, אמרתי, למה כל הלשון הרע הזה בעיתון? למה כל השקרים וכל הרכילות? הוא אומר לי, אתה יודע מה? לי אכפת לי להדפיס רמב״ם, אבל אנשים לא יקרו. זה הם אוהבים לקרוא.
אמרתי לו, למה? כי אם אני מלכלך, אז איזה שר שהוא עשה כך וכך, זה יוצר לגיטימציה. אם הוא עושה, גם אני. מצווה להידבק וכולו. אז לכן, זה מלא לשון הרע. הרדיו מלא לשון הרע. אז יש אומרים, לא. כי דבר שנאמר בפני רבים זה לא לשון הרע. מה זה החידוש הזה? יש אומרים דבר ששלושה יודעים, מותר לי לספר, כי אם שלושה יודעים, כולם יודעים. היתר של הפטלטה. אבל שני דברים. א', ההיתר הזה לא ברור. חפץ חיים מביא על זה כל כך הרבה שיטות, שבסוף אי אפשר לדעת מה אפשר לעשות. ב', אם הרדיו מדבר, זה לא עוזר שמאה שמעו, אלף, עשרת אלפים, מאה אלף. כי כל שעה הוא מחדש לשון הרע חדש. ואי אפשר כזאת קביעות כל שעה לשמוע. זאת אומרת, גם אם זה פורסם בכל אמצעי התקשורת, זה לא אומר שכולם יודעים. לכן היתר של הפטלטה נופל. אדרבה, אומר חפץ חיים. אם אתה מספר לשון הרע ומיליון אנשים שומעים, כמו ברדיו, יש לך מיליון עבירות. ואם אתה מספר לשון הרע על מיליון אנשים, החרדים, איזה, יש לך מיליון עבירות. אז אם אתה מספר ברדיו לשון הרע על חרדים, יש לך 1,000 מיליארד עבירות. זה חרוץ. מי יכול 1,000 מיליארד עבירות במילה אחת? זה כישרון גדול. איי, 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 איי. טוב, על כל פנים, הבנו את שלושת המדרגות עד כאן היום. כן. תראה, לשון הרע לתועלת זה ההקדמה הבאה. שיש שבע תנאים שיהיה לשון הרע לתועלת. הבעיה היא שאנשים מלכלכים את הנייר בטענה שזה לתועלת. על זה נאמר, אל תקרא נייר תועלת אלא נייר טואלט. זה חידוש. טוב.